שלומי. רגע. יש? יאללה. 1, 2, 3, הראש על הכדור, מהר! 5, 6, טוב שלומי. 7, 8, 9, 10, עוד 5. לך תגול! לך תגול! שלומי, לך! לך תגול! לך תגול! לך תגול! שלומי, גמרת אותנו, שלומי! יאללה, אבי. שלומי קשה? 1, 2, 3, ראש על הכדור, כן? 4. סתכל על הכדור, סתכל על הכדור! 6, 7, 8, 9, עוד 3. עוד 3. מהר! 1, 2, עוד 1. יאללה, שוט. על הכדור, 2. תסתכל על על הכדור, אל תשקר. 4, 5, 6, 7, עוד, 8, 9, 10, עוד 3 לפחות. 1, 2, עוד 1 אחרון! יאללה, לך! לא, לא. למה אתה? צריך לתת גול לפה! עוזי, בהצלחה אחי. הלאה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, אל תלך לקרן. 8, עוד 3, 9, הלאה, עוד! 9, עוד 5! 10, עוד 2 אחרונים, עוד 2. 1. אין. חדש. תעשה שנייה 1. מהר אבל. יאללה. מהר. 2, מהר. 3, תעשה 15. 4, אתה חסר כבר. 5, מהר. 6, יותר מהר, יד. 7, מהר. 8, 9, 10, עוד 2. עוד 3. עוד 3. 1, 2. לך תגול! לך תגול! אני רוצה עוד אחד.